Estate 2005. Migliaia di coloni israeliani evacuati dalla striscia di Gaza. Le loro case e villaggi completamente distrutti. Il Keren Kaimet Leisrael accompagna da allora gli ex coloni, si occupa della ricostruzione della loro vita e della costruzione di nuovi alloggi. Un anno dopo, estate 2006, fu gravemente ferito in Libano il paracadutista Gur Novokritzi. Gur è stato salvato sotto il fuoco da un elicottero comandato dal tenente colonnello Avner. La lunga convalescenza di Gur è stata seguita per anni da Avner. Il tenente colonnello Avner ha incontrato due evacuati di Gush Katif. La ricostruzione della loro vita e la fondazione dei villaggi è stata possibile grazie alle donazioni degli amici del Keren Kaimet Italia. Una storia di salvataggio ed aiuto reciproco. תראה, החיים בגוש קטיף, אני חושב שהיו חיים מאוד מאתגרים. זה לא היה לבוא, לגור באיזשהו מקום. אנחנו באנו והתחלנו את הכל מההתחלה, מבראשית. קשה היה להיקרא, קשה היה להיקרא. המעבר מבית של 300 מטר עם גינה, לשני חדרי בתי מלון, 5.5 שנים גרנו בקרווילות. אני רוצה להציג בפניך את הפרויקטים, בהם הקק"ל, קק"ל איטליה, שמה את ידם, שפשוט מאוד הם באו ועזרו לנו. פה מול הכניסה, שזה פארק שנקרא חורשת המייסדים, שדרת המייסדים, שדרות קק"ל, שזה כבר מושלם ומוכן. כאן בלב הכפר, אנחנו תוך כדי עבודה. את גן המשחקים שנתרם על ידי קק"ל איטליה, אתה רואה מוכן עם המדשאות, עם העצים שניטו, מגרשי ספורט, כדורסל, מגרש קט רגל, טניס, מועדון נוער שהולך כאן להיבנות. כל הפיתוח פה, כל הגינון, זה הכל יתרם על ידי הקק"ל. וכאן יש לנו את הרחבה המרכזית, שזה גם אחד הפרויקטים של הקק"ל, קק"ל איטליה. אנחנו עשינו פה פרויקט גדול, אנחנו בתוך העשייה. אנחנו בלב המקום שאנחנו קיבלנו תרומה מיהדות איטליה של כל הגינון הנפלא הזה. ירוק זה מחזיר חיים, ריאה ירוקה זה נשמה, זה אוויר לנשמה. ופה מולנו אנחנו נמצאים בפני פרויקטים נוספים שאנחנו נצטרך להגיע אליהם ולהמשיך איתכם, האנשים הנפלאים שנמצאים מעבר לגבול. אנחנו אחים. אנחנו מקבלים את העזרה שלכם, ותדעו לכם שכל אגורה שאתם שמים פה ביישוב הולכת לפיתוח של היישוב, לתת לילדים מקום שיכולים לשחק פה, לרוץ בו, להשתולל בו, ליהנות בו. כל מי שמגיע לפה, הוא נפעם קודם כל מהמפעל החקלאי. המפעל החקלאי מדבר אל נפש של כל אדם, בפרט אם הוא יהודי. תראה, אני מוכרח לומר לך, אנחנו עברנו את משבר ההתנתקות מצד אחד הכי קשה, כי החקלאות היא שאדם עוזב את אדמתו, הוא עוזב שורש הכי גדול של החיים שלו. במובן הכי אמיתי שיש. אבל זה שאתה ישר צולל אל מעמקי האדמה והחקלאות מחדש, זה המרפא. זה אותו רגע שבו שתלתי את השתילה הראשונה. באותו ששתלתי, לקחתי, שמעתי איזה יופי, ופתאום ראיתי שהריאות לקחו את כל האוויר פנימה. זה לא היה... זה היה האוויר כמו שצריך. אני קורא לקרן קיימת, האבא של המערכת פה, כאשר זה אומר, אישור האדמה, הכנת התשתיות, דרכים חקלאיות, דרכים תשתיות, דרכים בבתים. מיליוני קובים של חול זזו פה מצד לצד, הפכו את כל הערים הגבוהות לפלטה שאתם רואים פה. הרחוב הזה זה רחוב שנועד למשפחות צעירות שמגיעות ליישוב, עד שהן מתקנמות ביישוב. כל הרחוב הזה זה בעצם, אנחנו קוראים לו מחנה זמני. כל ההכשרת קרקע שלו פלוס הדרכים שלו נעשו על ידי קק"ל, קק"ל איטליה, יחד עם כל ההכשרות שעכשיו מצחיות להתבצע בקרוב על כל הכביש ההיקפי הזה, גם כן אמור להיות דרך קק"ל איטליה.
תראי, בסוף אם רגע מחברים את כל הקצוות של מה שראינו היום ודיברנו היום, אפשר להתחיל מקומה הכי עליונה של הבניין בסיפורו של העם היהודי. וכאן נכנס הערבות ההדדית הזאת שאנחנו חיים בתוך העם הזה, שחלקו בחר לגור כאן וחלקו בחר לגור לא בישראל. ובאותה ערבות הדדית אנחנו רואים את העזרה המאוד ממוקדת שמשפיעה ישירות על התוצר של הגבעות שמתיישרות, על השטחים החקלאיים, על הבתים שנבנים, על הצמיחה, על הירוק, ובסוף על החיוך, ושוב חוזר חלילה על הקומה העליונה, על המיקוד של העם הזה, של בשביל מה בעצם אנחנו נמצאים בו. קרן קיימת לישראל, פונדו נציונלי אבראיקו, 110 anni di creazione verde.